מה דעתך על חרדים? אנשים, כמו כל האנשים. זה מפריע לך שהם לא משרתים בצבא? מפריע לי אלה שגם לא לומדים וגם לא עובדים, כן. אבל אלה שלומדים, אין לי שום בעיה. אין לך בעיה עם זה. נגיד שמישהו חילוני רוצה ללמוד במקום ללכת לצבא, לשרת בצה"ל, זה אותו דבר? רוצה... אני לא רואה בזה אותו דבר, כי מבחינתי תורה זה ערך עליון. מה אתה חושב על חרדים? חשוב, זה חלק מהמסורת, זה חלק מהעם היהודי. לא כולם מסתדרים איתם, אבל הדעות הן חלוקות, אין מה לעשות, בכל מצב. זה מפריע לך שהם לא משרתים? לא כולם משרתים, אבל צריך להבין אותם במקום מסוים גם, ויש כאלה שתורמים. מה דעתך על חרדים? חרדים? אין לי בעיה איתם, כל עוד הם עושים את מה שהם רוצים לעשות ואנחנו עושים את מה שאנחנו רוצים לעשות, אין בעיה? אוקיי. זה מפריע לך שהם לא משרתים בצבא? לא כל כך. מה אתה חושב על חרדים? מה? חושב על חרדים. זו שאלה מאוד קשה. זה שאלה מה? שאלה מאוד קשה. אוקיי, נו. תלוי אם אתה שואל אותי. כן. מה אתה חושב? יש דברים טובים ויש פחות טובים. בוא נגיד, שומרי מסורת. כן, שזה מאוד חשוב. אוקיי, או אתה חושב שזה חשוב, אוקיי. מצד שני, אנחנו צריכים לפרנס אותם. כן, שזה קצת פחות חשוב. אוקיי. לי כבן אדם חילוני מאוד חשוב שהם לא יחיו על גביי. בסדר. על גבי. זה מפריע לך שהם לא משרתים בצבא? לא. לא מפריע לך. לא. אוקיי. מה אתם חושבים על חרדים? על חרדים? אני חושב שזה לא איזה גוף אחד, זה מורכב מהרבה סוגים שונים של אנשים. זה לא... בעצם מה שרואים בטלוויזיה זה מייצג את כולם. לא מייצג את כולם. לא, זה לא... אוכלוסייה מסוימת שמאמינה במשהו אחד, אבל זה מלא סוגים של... כן, יש אנשים... אתה מכיר אישי כאילו חרדים? השאלה מה זה חרדי, כאילו יש חרדי כמו לבוש ממש כמו שעושים בהפגנות, ויש חרדי דתי כזה שהוא שומר נגיעה והכל, הוא כן לובש ככה, אבל הוא לא חושב ממש קיצוני. אוקיי. זה הכל משהו לומד מהבית לפי משהו מאמין. זה מפריע לכם שהם לא משרתים בצבא? אלה שלא משרתים, כן. אין סיבה שלא. כן. מה את חושבת על חרדים? עכשיו התקלת אותי, כי יש לי בן מתחרד, אז זה קצת קשה. אוקיי. לא רע. אוקיי. יש גם טוב וגם... קשה לך עם זה? לא. אוקיי. היה קשה כי הוא בן יחיד והוא לא בבית, אז לא פשוט. הוא ויתר על הצבא בכדי להתחרד, אבל אני חושבת שזו הדרך. היום כשאתה רואה מה קורה עם הנוער, זו הדרך. אין מה לעשות. אבל את הפנאטיות שלהם לא אוהבת. אוקיי. זה מפריע לך שהוא או אנשים אחרים לא משרתים? מפריע לי מאוד שהוא לא משרת, כן. מאוד. מאוד. כי אני לא חושבת שהדת צריכה בעצם להפריע לזה. הם טוענים שהם שומרים עלינו הם הצבא מבחינת התפילות שלהם. זה לא בדיוק ככה. אני לא מסתכלת על זה בצורה כזאת. אבל למה הבן של האחרת כן ישרת וייתן את החיים שלו והבן שלי לא? בגלל שהוא בחר בדת. What do you think of חרדים? What do I think of Haredim? My mother here is better. Okay. You can say something from the side. I think it's a big population here in Israel, so I can't say what I think about all of them. But I do think that rights should be correlated with duties, and whoever gets what he gets from the country has to give back. He has to serve in the army or in some kind of service. שירות לאומי, national service. Laumi, national service, whatever. He has to pay tax and go to work, and then get whatever the country has to give.
Okay, and you're referring to the fact that in the Haredi population, a lot of them don't work, they study and they get money from the government and they don't serve in the army and they don't do national service, or generally. Unfortunately, I do, but I don't think everyone will do it. But I do think that whoever does shouldn't Shouldn't what? live on Taxes of others. on taxes of others, yeah. Taxes and service. מה את חושבת על החרדים? באיזה תחום אני חושבת עליהם? מה? מה אני חושבת עליהם כללית? כן, כללית. אנשים טובים, בסדר גמור. אוקיי, זה מפריע לך שהם לא מפריע משרתים? לי שהם לא משרתים, אוקיי. מאוד מפריע. שאלה גם אותי זאת השאלה. אוקיי, יאללה, נו, מה אתה חושב? שאל מההתחלה. אוקיי, מה אתה חושב על החרדים? חרדים זה חברה מצוינת, אנשים לא מכירים את השכבה הזאת. אולי כדאי שהם יגיעו לכל מיני בתי ספר עם כור היתוך אחד שלם של דתיים ויציגו את החברה שלהם ואז יכירו אותם קצת יותר טוב. אוקיי. ומה דעתך על זה שהם לא משרתים? לא מפריע לי, ישראל ניצחה בכל מלחמות ישראל גם בלי החרדים, שיש כאלה שצריכים ללמוד תורה ויש כאלה שצריכים ללכת להילחם, אז הם בחרו בתורה, אנחנו בחרנו מקום בדרך אחרת, יכולים להמשיך ללמוד תורה, לא מפריעים לאף אחד. אני אגיד שהבן שלך הוא לא רוצה לשרת, הוא רוצה ללמוד באוניברסיטה במקום, וגם לקבל מענק אין לי בעיה שהבן שלי, אם הוא לא רוצה לשרת, שלא ישרת. אני אישית שירתי 30 שנה, אבל כל מי שנמצא בחברה הישראלית צריך לשרת. אבל אם הוא יחליט, כן, כל החרדים, אבל אם הוא יחליט שהוא מן הסתם לא רוצה לשרת, לא תהיה אשר סיבה שתהיה, הוא ימצא כבר את הדרכים לעשות אותם. לא אסכים עם הדרך שלו, אבל... Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, so people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.